צבעי מדבר, החורף פורח בדרום. הנגב מזמין אתכם להוסיף צבע לחופשה. פסטיבל דרום אדום, חג הקלניות בצפון הנגב. פיות וגיבורים בין הפרחים, צעדת הקלניות, טיולי אופניים, שוקי איכרים ועוד. בואו ליהנות מרוח נפלא בכל סוף שבוע בפברואר. בשיתוף המשרד לפיתוח הנגב והגליל, משרד התיירות והרשות לפיתוח הנגב. למידע ולאפשרויות לינה, go-negev.co.il.